ערב טוב קהל נכבד. אנחנו ערב טוב קהל נכבד. או, תודה רבה. בכל זאת אנדלוסית פה חבר, בואו. התזמורת האנדלוסית הים תיכונית אשקלון. אנחנו שמחים, גאים ומתרגשים להיות איתכם כאן באולם היפהפה הזה ביבנה. הכנו לכם היום קונצרט יוצא דופן במיוחד, קונצרט שאנחנו קוראים לו אפריקה. אנחנו נבצע לכם היום מוזיקה שמגיעה מצפון אפריקה, ממערבה, אפילו קצת דרום מזרח, ממרוקו, אלג'יר, דרך מאוריטניה, מאלי ועד אפילו סודן, נוביה, תימן. יהיה מאוד מאוד מעניין. יש לנו שני סולנים יוצאי דופן, באמת, כל אחד מהם בפני עצמו כוכב ענק בעולם. יש להם קריירות סולו מזהירות. הראשון, אדם שהיה על בימת התזמורת כבר לפני 5 שנים ביבנה, אז עוד לא הייתה לנו אפילו סדרת מנויים. לפני 5 שנים, כשהוא הופיע עם התזמורת, התחיל בדיוק הפרויקט שלו שנקרא ימן בלוז, היה בהתחלת הדרך. מאז הוא כבר הספיק להופיע 300 פעם ברחבי העולם. אין נקודה בגלובוס, אני חושב שהוא לא... אין נקודה שהוא בגלובוס שהוא לא נגע בה, מסין ועד ארצות הברית, דרך כל אירופה כמובן. יהיה איתנו הערב אומן שכל תזוזה שלו היא תענוג לעיניים, ועל מה שהוא עושה עם הקול שלו אין טעם לדבר, כי אתם כבר תראו בעצמכם. רביד כחלני יהיה איתנו הערב. לצידו בחורה צעירה שהפיקה בעצמה את אלבום הבכורה שלה, נגנה בעצמה על רוב הכלים באלבום הזה. אחרי שהאלבום היה מוכן, היא ביימה בעצמה קליפ לאחד השירים שנקרא אפארי, והעלתה אותו בעצמה ליוטיוב הפרטי שלה. תוך זמן מאוד מאוד קצר הקליפ הזה קיבל מיליוני צפיות ברחבי העולם. מיד לקחו אותה והחתימו אותה על חוזה בחברת תקליטים בצרפת, והיום היא אחד השמות הגדולים בסצנה של מוזיקת העולם ומופיעה בכל רחבי העולם. ריף כהן תהיה איתנו כאן הערב. עכשיו, מה שלא רבים יודעים זה שהשניים האלה, עוד לפני שהם היו כאלה גדולים ומפורסמים, הם היו חברים טובים, והייתה להם להקה קטנה בשם דזרט בלוז. שניהם, ביחד עם מתופף ארז מונק וגיטריסט אלון אמנו, היו מנגנים את החומרים, בדיוק את החומרים שאנחנו נבצע כאן היום על הבמה. ולפני שנה ניגשתי אליהם, יש לי זכות ששניהם חברים שלי, ואמרתי להם, בבקשה, בואו, תתאחדו ביחד על הבמה של התזמורת ונעשה קונצרט של החומרים האלה. לשמחתי הם הסכימו, כמובן שאנחנו נבצע גם חומרים מהאלבומים שלהם שמלאים בהשפעות אפריקאיות. מה שאנחנו נעשה בקונצרט זה כזה דבר. אני אסביר לכם בדיוק את התוכנית שלנו. אנחנו נתחיל חם וקצבי, רק בשביל להעיר אתכם ושכולם ירגישו שהגענו למקום הנכון ושאנחנו בחרנו נכון להגיע. אחר כך נוריד את הקצב וניכנס לאווירה מדברית כזו, סוטול של המדבר, שתכין לנו את הראש ככה לקראת הטרנס שישתלט עלינו. אחרי שנוודא שאתם רגועים טוב טוב וכל הצהרות השארתם בחוץ, אנחנו נתחיל לעשות דבר כזה. אתם יודעים, ראיתי איזה סרט ביתי של מסיבה של משפחה ברברית בתוניס, אני חושב. יושבים במין מסדרון כזה על מזרונים, כל מיני משפחות. בצד הזה של החדר יושבים 5 נגנים. באמצע נגן על כלי בס שנקרא גימברי, זה כלי שאנחנו גם נכיר אותו מאוחר יותר הערב, ומסביבו 4 מתופפים. נגן הבס מתחיל לנגן כזה, והפרקשנים מסביבו מתחילים כזה. אישה אחת מכל המשפחות מגיעה ונעמדת מולם ומתחילה לסובב את הראש ככה בקצב של המוזיקה.
הם מגבירים את הקצב ומגבירים, והיא מסובבת ומסובבת, והקצב מגיע למהירות מטורפת עד שנראה כבר כאילו עוד שנייה משהו יקרה והצוואר שלה ייתק מהגוף. 10 דקות, 12, 15 דקות לאמיצות באמת, המוזיקה מגיעה למהירות כזו גבוהה והראש מסתובב ומסתובב עד שהגברת צונחת על הרצפה ומתעלפת. מבחינת החברים בחדר, הרוחות הרעות יצאו ממנה והיא טהורה עכשיו. גוררים אותה החוצה, עושים לה כוס תה עם הרבה סוכר ומביאים את הבאה בתור שתתחיל. לצערי בגלל שאתם כל כך רבים, או לשמחתי בגלל שאתם כל כך רבים, אנחנו לא נוכל לעשות לכם את זה אחד אחד כאן על הבמה. אז החל מאמצע הקונצרט אנחנו ננסה לעשות זה קולקטיבי. נתחיל להרים את הקצב עד שלכולנו יצאו השדים הרעים מהמערכת. אני מקווה עד סוף הקונצרט כבר כולנו נהיה תיאורים ונהיה מוכנים לכוס תה עם הרבה סוכר. לפחות. תודה. מילה אחת בקשר לפלאפונים, מכל הלב, באמת, אנחנו מאוד מאוד אוהבים, בלי טיפה של ציניות, שמצלמים, שעושים וידאוים, שמעלים לפייסבוק, ליוטיוב, לאיפה שלא תרצו לעלות. הבקשה היחידה שיש לי, בבקשה שימו את הטלפון על מצב טיסה, שלא יצלצלו לנו כאן. א', מצלמים בוידאו, ב', חבל פתאום להשיח את דעתכם למקום אחר. בואו, תהיו איתנו, תהנו, אתם רוצים לצלם נהדר, זה אחר כך עושה לנו דברים, אמנם פה נסיעה קצרה, אבל תמיד בנסיעות אנחנו יכולים בדרך לאשקלון להסתכל מה אנשים העלו לפייסבוק, זה עושה לנו מעניין את הנסיעה. טלפונים זה הזמן, כולם, מצב טיסה, יפה. אני מתכבד להזמין לבמה לכל מחיאות הכפיים שלכם את ריף כהן ורביד כחלני, בבקשה. سلامنا على قبر النزار من البعد والسلام سلام على قبر النزار من البعد والسلام من عضى على الطهر يا ربي سلام على قبر طب مننا وعلى نهد رسوله يا الله دورك من نحو المدينة قار يا سيدا بلك سلام لحبيبي يا ربي بلك سلام لحبيبي يا نبي الله يا رسول الله صلى الله يا نام وجهي ونقل الوجه يا ربي دي ما
بيدلا Yalla, so, arsilina shat fi wasa, kabar
كبر باقي عيتك الله وارسلي نفس المواصى ملي يا غي يا غي ايوه يلا يا بني ارسلي نفس المواصى كبر باقي عيتك الله وارسلي نفس المواصى ملي يا غي يا غي הראשון היה שיר מאוריטני של זמרת בשם דימי מינט אבא. השיר השני היה שיר של להקה בשם טינה ריוון, למי שמכיר, להקה מאוד באופנה היום, שהיא בעצם מתוך שבט טוארגי. יש להם את הגיטרה המיוחדת שלהם, שממש גיטרת פנדר כמו שנות ה-70 עם אותו סאונד בדיוק. רק שהם מנגנים על זה כמו שמנגנים על גימברי, שזה בעצם הכלי שנשמע יותר מאוחר שרביד מנגן עליו, שזה הכלי המקומי שם. וזה יצר ז'אנר שהיום הוא מאוד באופנה, גם אצל המון להקות רוק באירופה, המון המון משתמשים בז'אנר הזה, כי זה פשוט, הם גם מופיעים בהמון פסטיבלים היום ואפשר לשמוע אותם, הם ממש מיוחדים. השיר הבא הוא שיר של מלחין בשם חמזה אלדין, שיר נובי. מלחין נובי, והשיר אחרי זה שיר שנקרא הנה האור שכתבה המשוררת ברכה סרי, זכרונה לברכה מירושלים. Thank you.
שלום בליל ויום, הנה האור.
Cohen.
Thank you.
Yeah.
cette parking à Paris, y a des parents à Paris, des beaux sacs à main, et parfois des paroissiens, des anglais, des bavards, des paresseux, des loupards, y a des concierges, du tintamarre, des romans et des millefeuilles. À Paris, y a pas de parking à Paris, y a des parents à Paris, des beaux sacs à main, et parfois des paroissiens, des parents. Des sorties, des sens uniques, des partisans, des particules, des points virgules. À Paris, il n'y a pas de parking, mais qu'elle est belle. La tour Eiffel. Tu paries? انظر للناس اولادهم على اليد يردون انتقام لا تستطيع أبداً
أجل الخير يندور لناس أولادهم على اليد يريدون لكن ستعتغي الحياة بالشغف بالشغف Let
מדעך גופי כגן פרחים שרוצה לפרוח לא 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 כראות קורנת עוצמתך משייטת עם שתי עיניים לגופך רכות שלמה ודמות נסגרת ועורך שושני חלום ימים של כוכבים נובעים כעולם דומע לא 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 ליבי כשקוצים מחכה לשאול את מגעך ובי כגן פרחים שרוצה האנדלוסית של אשקלון. כבוד גדול להיות פה, כבוד, כבוד, כבוד גדול להיות פה עם תום והאנדלוסית וריף כהן. כיף, כיף, באמת כיף להיות פה היום. במיוחד ביבנה, שזה הפעם הראשונה הכי דעתי שאני מופיע ביבנה. כן? עם עידן רייכל, כן. נכון, נכון. אנדלוסית גם. טוב, הופעתי ביבנה. בכל מקרה, כיף מאוד להיות פה. ימן בלוז זה ככה פרויקט שמעסיק אותי בשנים האחרונות. השיר הזה היה, השיר ששרתי עכשיו היה השיר הראשון ששחררנו מתוך האלבום השני של ימן בלוז, שנקרא אינסניה, שזה בעצם אנושות. השיר נקרא ימים של כוכבים, בטח תשמעו אותו בתקווה ברדיו בקרוב. יוצאים עם אלבום שני אחרי 4 שנים ו-300 הופעות שהיו עם האלבום הראשון. באמת ברכה גדולה ודבר מדהים שקרה עם הפרויקט הזה, והייתה לי זכות גדולה לעבוד עם האנשים האלה, ועדיין אנחנו עובדים.
ואנחנו באים לדרום, האמת שקצת יותר דרום בבאר שבע בסוף החודש. וזהו, זה ככה, אנחנו נותנים את הפוקוס על ישראל השנה, אחרי שהסתובבנו הרבה. ועכשיו ככה נעשה איזה שני שירים, שלושה שירים שאני מאוד מאוד אוהב מתוך הקונצרט הזה. נתחיל בשיר ברברי שנקרא סנאויה לילה. הכלי הזה גימברי או גומברי או סנטיר של שבט הקנאווה, שנדד זה לפני המון המון זמן ממערב אפריקה לבעיקר מרוקו ואלג'יר. את הדבר הזה הם עושים באורגינל מאור של גמל וגידים של גמל, שזה בעצם פלסטיק כרגע, אבל שמעתי את הכלי הזה, התלהבתי מאוד וחיפשתי מישהו שילמד אותי, אף אחד לא באמת היה בסביבה. זה היה עוד לפני שהסתובבתי בעולם, ואז הסתובבתי ופגשתי את אחד האנשים הכי מקסימים מפריז, אלג'יראי, שפשוט נתן לי את הדבר הזה, את הכלי האישי שלו. וזהו, ועוד בהתחלה ככה לא מצאתי אף אחד שילמד אותי לנגן על זה, אז פשוט פתחתי יוטיוב, למדתי לנגן על זה. וזה הגימברי, ועכשיו סנאויה לילה. Snaumia Leila, Snaumia Jart, Snaumia Jart, Snaumia Leila Leila, Kadabati Aliya, Kadabati Aliya. Oh,
רביד כחלני. תסלחו לו, כן, הוא קצת עייף היום, הוא לא... לא, לא באמת. אותי הוא עשה עייף, אבל... אנחנו מתקרבים אל סופו של הערב... לא, מתקרבים. עוד לא הגענו, עוד לא הגענו. נסענו מחיפה לבאר שבע, אנחנו עכשיו בערך במסמיע. יבנה, פלוס מינוס, כן. אני פשוט חייב, זו הפעם האחרונה שאני מדבר הערב, אז אני חייב לומר מספר תודות למספר דמויות שבלעדיהן הערב הזה לא יכל להיות ערב כל כך מהנה כפי שהוא היה. וימשיך, כן? אז בראש ובראשונה, הכי חשובות וחשובים, כל אחת ואחד מחברי התזמורת הנפלאים האלה, אני אוהב אתכם כל כך, תודה רבה. תזמורת האנדלוסית הים תיכונית אשקלון. תודה רבה לחברת ההגברה והתאורה שלנו צליל העמק. תודה רבה לאיש הסאונד המדהים שלנו אלדד תמיר. תודה רבה לך אלדד. בסוף אפריל התזמורת יוצאת לסיור הופעות עם הזמרת הבינלאומית אשתר, שמגיעה לארץ עם חבורה של צוענים מספרד. היא ביחד עם התזמורת, אני חושב שהכי קרוב ליבנה יש לכם אחד באשקלון ואחד בנס ציונה. בואו, בואו, נשמח מאוד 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 לראותכם. אני לא זוכר בעל פה, אבל אם יש לכם תוכניות, כתוב, ואם לא אז בחוץ. את איציק הג'ינג'י כולם מכירים? היינו שמחים לבוא ליבנה, חברים, אבל זה צריכים להזמין אותנו בשביל זה. הרגע עניתי. חברים, בואו נסכם, בואו נסכם. היינו יותר משמחים להגיע גם ליבנה. עכשיו קחו את זה אתם מכאן, אוקיי? אני יכול להגיד לכם שאתמול היינו בנתניה, גם כל הקהל אמר, ולהם אין נס ציונה קרוב, להם יש קריית מוצקין הכי קרוב אליהם בזה. שאלו, למה לא בנתניה? ואמרנו, אנחנו... לא יודע, ואנחנו מאוד נשמח להגיע לנתניה, והיום כבר הודיעו בבוקר שחל התרבות נתניה קונה קונצרט. אז תרגישו חופשי. זו הזדמנות גם להגיד תודה רבה אמיתית
תודה רבה אמיתית וגדולה לחברים הטובים שלנו מיכל התרבות יבנה ובראשה מרנה חום לנגזם. תודה רבה לכם. ותודה גדולה ענקית באמת חשובה במיוחד לכל אחת ואחד מכם. איזה כיף לנו לבוא ליבנה. תודה רבה לכם. בגלל שאתם קהל כל כך אקטיבי ומשתתף ונהדר, הייתי שמח אם בשיר הבא תצטרפו אלינו. חלקכם בוודאי מכירים את המנגינה. מי מכם שלא מכיר, ייקח לו בין 15 לשניות לחצי דקה לתפוס אותה. נשמח מאוד אם תשירו כולכם איתנו. שמחנו כל כך לבוא לכאן. תודה רבה. ריף כהן, רביד כחלני, בבקשה. La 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 la
quand tu m'aimes, j'aime quand tu m'aimes. Yeah.
يا ليلي يا عيني يا בדרך כלל, בשלב הזה של הערב, לא רק שאני לא מדבר, גם אסור לדבר. אבל, מצד שני גם אסור להתלבש ככה לקונצרט, זה לא... פשוט סיפרתי לכם בתחילת הקונצרט על האהבה שלנו לצילומים ולקטעים שמעלים ליוטיוב וכל זה. אחרי הקונצרט הראשון שהיה בקריית חיים, מישהו צילם את האדרן והעלה את הקטע הזה לפייסבוק. וכתב, אין שום קשר לאפריקה, אבל עדיין יפה מאוד. מאז, בכל קונצרט, אני מקפיד לחזור על העניין הזה. מוזיקת הבלוז האמריקאית, מקורה בעבדים האפריקאים, שהגיעו בעל כורחם לאמריקה, מאפריקה, עבדו בשדות ושרו לעצמם, לאט לאט התפתח ז'אנר שלם, אנחנו נבצע אחד השירים ה... יותר מוכרים, דווקא מוכר בביצוע של קורט קוביין ונירוונה, אבל שיר לא שלהם, שיר עם אמריקאי. לא הכי אופטימי בעולם, שיר על אישה שלכאורה, לכאורה, רצחה את בעלה. כלומר, היא לא מודה בזה, היא רק אומרת שהיא את הלילה בילתה בין העצים, ביער. ושאת הראש של בעלה מצאו בתוך גלגל של מסעית ואת הגוף שלו מעולם לא מצאו. כן, זה השיר, אבל
בנימה אופטימית זו, אנחנו ניפרד מכם לא לפני שנשמע גם את השיר הנפלא הזה וגם סולו בס של האחד והיחיד שלנו, אלכסנדר. בבקשה. תודה רבה לכם, היה תענוג. ריף כהן, רביד כחלני. Thank you.
just about a mile from here. His head was found in a driving wheel, and his body.